שרף אורנים זה חומר צמיגי ארומטי שמופרש על עצי האורן במקום פציעתם. חומר זה סמיך ארומטי מאוד, בעל תכונות אנטי-בקטריאליות, אנטי-פטרייתיות ורבות אחרות שמזמן היה בשימוש של בני אדם. עוד ויקינגים היו משתמשים בחומר הזה בשביל לטפל בעצים של הספינות שלהם, בשביל שלא ירקבו, יהיו יציבים לתנאים של מזג אוויר, רטוב ולח. שרף האורנים מורחים בפרסות של סוסים, שלא יהיה פטרת, שיהיו יותר גמישות, וגם בבני אדם משתמשים בזה לפסוריאזיס. הוכח מדעית שיש לזה השפעה מאוד טובה לבריאות העור. אז בואו נכין סבון עם שרף אורנים היום בשיטה החמה. אוקיי, כמו לפני כל הכנת הסבון, אני שמה אמצעי הגנה, אני שמה כפפות, משקפי הגנה, ואני מתחילה בכך שאני שוקלת את השמנים בתוך הכלי של סיר בישול. היום אני מכינה סבון בשיטה חמה, כי שרף אורנים הוא מאוד מזרז את התריס, ומאוד קשה, כמעט בלתי אפשרי, לעבוד איתו בשיטה הקרה. ולכן אני אעשה אותו היום בשיטה חמה. חומצה סטארית, אני אשתמש בה כאחד השמנים לתערובת של השמנים שלי במתכון. המתכון מופיע אצלכם בתא המידה כמובן. חומצה סטארית זה חומצה אורגנית, כן, ממקור טבעי, שהיא מופרדת מכל שאר החומצות שומן בשמן מסוים, והיא בעלת תכונות של מיצוק של סבון וקצב צמוד ועשיר. עכשיו אני מוסיפה גם כאן שבבי סבון, את פינות הסבון שאני מנקה מהסבונים. ככה אני ממחזרת כמות קטנה של סבון, אפשר לא להוסיף כמובן לבחירתכם, ואני מכסה את הסיר. ואני מתחילה לשקול את המים למתכון. אני עובדת היום עם 35% מים, כי עשירית ממים האלה אני שמה אותם בצד, אני אשמע אותם לאחר הבישול. אני מוסיפה למים סוכר ומלח. סוכר יגביר הקצפה ומלח ימצק את הסבון. עכשיו אני שוקלת בחלק של המים ששמתי בצד קרם קוקוס. אני רוצה שהסבון יהיה עוד יותר קרמי, מטפח ומזין, ואני אוסיף את זה אחרי בישול. בכלי נפרד אני שוקלת שמן פירות של עץ דפנה, לאורל ברי אויל, שמן ער אציל, שמן ירוק בעל תכונות בריאותיות נדירות, הוא מאוד נדיר ויקר. אני שוקלת אותו בנפרד ואני אוסיף אותו גם אחרי בישול. זה שרף אורנים, חומר מאוד סמיך, תראו אותו ממש כמו ריבה כזאת, כמו דבש, מאוד מלכלך, ויש לו גם כן ריח מאוד מאוד ספציפי. כלי שאני מכינה עכשיו, זה חומרים שאני אוסיף אותם אחרי בישול גם כן. אני שוקלת את המים בנפרד, שזה קרם קוקוס ומים, ושמנים בנפרד, שזה סופרפט למעשה, שמן ער אציל. אני מוסיפה הנה כאן את שרף האורנים, הוא מאוד מלכלך ומאוד דביק, ועכשיו אני משתמשת בשמנים אתריים נירולי ומערבה. אפשר לא להוסיף שמן אתרי בכלל, כי לשרף האורנים יש ריח כזה די דומיננטי. אני מעיפה את הכפפות, כי אפשר כבר להשתמש בהן, כי הן מסריחות ודביקות. עכשיו אני שמה את השמנים ומתחילה לחמם אותם על עוצמה גבוהה. השמנים צריכים להתמוסס, כולל חומצה סטארית. חומצה סטארית נמסה בשמנים בטמפרטורה סביב 60 מעלות. לכן חשוב מאוד להיות סבלניים. מדי פעם אני פותחת ומערבבת את השמנים. אפשר לראות שעדיין יש גושים של חמת קקאו ושמן קוקוס, ואני מחכה שהכל מתמוסס והנוזל נהיה לגמרי שקוף, ואני רואה רק פה את השבבים של הסבונים. אני שמה כפפות ומתחילה להכין את הפאזה המימית. אני מוסיפה סודה קאוסטית למים, מערבבת טוב, אתם רואים שעולים עדים, הטמפרטורה עולה מעל 100 מעלות של התמיסה, בזכות הסוכר שהוספתי, ואני מעבירה אותה לשמנים ומגיעה עם הבלנדר לאיחוד של הפאזות של שמן ושל הסבון. לצערי אני לא צילמתי את הקטע הזה. עכשיו הסבון הוא מכוסה, ואני מכינה ספרי עם מים חממים. אני שמה ספרי כזה רגיל של מים,
ואתם תכף תראו למה אני צריכה את זה בכלל. אוקיי, אני מערבבת את הבלילה, אחרי הרבוב הראשוני השארתי אותה שם לעמוד ולנוח, ואפשר לראות שהיא מתחילה להיות דומה לרסק תפוחים סמיך כזה. לא לעזוב כמובן את הסבון ללא השגחה, כמובן הוא יכול לברוח. אני מערבבת שוב את הסבון, ועכשיו אני כל 5 דקות ככה פותחת ומערבבת, כל עוד יש קצף ואני רואה שהסבון משתנה בטקסטורה שלו, אני לא ממהרת ואני פשוט מערבבת ומחזירה ומכסה את הסבון חזרה. סיר הבישול שלי עובד על טמפרטורה נמוכה בכל הזמן הזה. אוקיי, אני מכסה את הסבון, ואפשר לראות שלאט לאט הטקסטורה שלו משתנה, היא נהיית יותר אחידה. אם זה היה רסק תפוחים, עכשיו זה יותר דומה למין פירה כזה. אז אני מרססת את הספרי בשביל שהסבון לא יתייבש, וכשאני מכסה אותו לא יהיה חלקים יבשים כאלה על הסבון, שהוא כולו יהיה רטוב באותה רמה. הנה אתם רואים, הסבון כבר מתחיל למרח לדפנות של הסיר. אני לוקחת ספאצ'ולה, משפריצה קצת מים, אני לוקחת נייר pH ובודקת את ה-pH. הוא סביב 11, התהליך עוד לא הסתיים, ושוב פעם אני מערבבת, משפריצה ספרי מים שלא יהיה סבון יבש על פני הסבון, ומכסה. בעוד 5 דקות בערך אני כבר רואה שהסבון, הבלילה, נהיית אחידה לחלוטין וחצי שקופה כזאת, כמו מין ג'ל כזה, בכל החלקים. ועכשיו אני לוקחת עוד פעם ובודקת את ה-pH של הבלילה, שהתקבלה. הנה, יחסה לי קצת מים, אני בודקת ואני רואה שזה בצבע ירוק יפה כזה, זה אומר שה-pH של הסבון סביב 9. הגיע הזמן להוסיף תוספות אחרי בישול. דבר ראשון, אני מוסיפה את המים ששמתי בצד עם הקרם קוקוס. חשוב מאוד ברגע זה לערבב הכל לרמה אחידה, שלא יהיו גושים של הקרם בתוך הסבון אחר כך. יש ריח מאוד טעים דרך אגב לסבון בזמן הזה. אחרי תראו איך הוא נהיה נוזלי כזה וממש נוח ויפה. ועכשיו אני מוסיפה את התערובת של השמנים לאחר בישול, עם שרף אורניים ושמן אציל ושמנים אתרים. אני מערבבת את זה טוב, ואפשר לראות שהתערובת נהיית מאוד מאוד נוזלית, ואז פתאום היא מתחילה להתמצק. זה שרף האורנים שעושה צערות צרורות בשיטה הקרה, הסבון מתמצק בשנייה, ורק בשיטה חמה אני מצליחה להשתלט עליו. אני לוקחת עכשיו ספאצ'ולה, שאני מרטיבה את הספאצ'ולות במים חמימים, בשביל שהסבון לא ידבק, ועכשיו אני מעבירה עם ספאצ'ולה שהיא כמו כף כזה, לתבנית. הנה אתם רואים, הספאצ'ולה קצת רטובה, הסבון לא נדבק, זה נוח. אני לא זוכרת מאיפה אני ראיתי באחד הסרטונים, אמרתי וואלה זה גאוני, לשיטה חמה זה ממש עוזר. ועכשיו אני מעבירה לכלי השני את הסבון, ועם הספאצ'ולה אני גם דוחסת, ואני גם קצת דופקת את התבנית, שלא יהיה חללים בתוך הסבון, כן, שכל האוויר יצא. ועכשיו אחרי שאני מעבירה כבר כמעט את כל הסבון, אני לא נלחמת על החתיכות שנדבקו על הסיר בישול, אפשר כבר להיות גם בלי כפפות, כי בדקנו שה-pH הוא תקין, אבל הסבון עדיין חם ויותר נעים לי לעבוד עם כפפות. עכשיו טקסטורה של הטופ של הסבון בשיטה חמה, אין הרבה אופציות, כן, הוא תמיד נראה כזה קצת ויילד כזה, כן, קצת פראי. אז אני לוקחת סכין ועושה באלכסון מין כאלה לחיצות, ככה אני גם דוחסת את הסבון יותר, ואיך אפשר לקשט כזה סבון. אני לקחתי ספרי שהכנתי מראש, אתם זוכרים, ואני לוקחת טיון, פותחת אותו ומפזרת את האבקה של התה על הסבון. ככה זה יכול להידבק ולא ליפול. כי חשוב להבין שבאמת העיצוב של הטופ של סבון בשיטה חמה, זה עקב האכילס של הסבון הזה. עם כל היתרונות שלו, זה הדבר היחיד שאפשר לעשות פה יותר מדי דברים יפים. הנה אתם רואים ככה הסבון בשיטה חמה נראה אחרי שאני מעבירה אותו לתבנית.
המים התאדו, ועכשיו אפשר לקרר את הסבון ולחתוך אותו. אני מכניסה אותו למקרר, כן? פשוט ככה. ואחרי שסבון מתקרר, אני חולצת אותו מתבניות. הסבון בשיטה חמה הוא מתמצק מאוד מהר, כמו שעווה של נרות, ברגע שהוא קר, הוא כבר מוצק, ולא צריך לחכות 24 שעות, אני חושבת שתוך שעתיים כבר אפשר לחלוץ אותו ולהוציא. הנה תראו איזה קצם של סבון, הוא לא סבון הכי יפה שהכנתי בסבונים, אבל יש לו רכיבים מדהימים. כל מה שהוספתי אחרי הבישול, שמן אציל, קרם קוקוס, שמנים אתריים, הם לא פגשו בכלל את הסודה קאוסטית ונשארו איך שהם בסבון. התכונות של הסבון הן פשוט מדהימות, ועכשיו אני מורידה את הפינות של הסבון, הוא נראה בטקסטורה של לava. אתם יודעים מה זה? זה שונה משיטה קרה לחלוטין. זה משהו יותר פראי יש בסבון הזה, והוא נראה אחרת והוא מרגיש אחרת גם בשימוש. עכשיו אני מחתימה את הסבון. החתמה של סבונים בשיטה חמה זה piece of cake, הם מחתימים מאוד בקלות, הנה תראו איזה יופי, ויש לי איזושהי חותמת של של צליל של מדיטציה, של שלווה ורוגע, זה לא בערבית, כן, זה בהודית, אני חושבת שהקסם של הסבון הזה הוא מודגש עם החותמת הנקייה הזאת, היא הלא ידועה, במראה שלו הוא פשוט תואם את המהות שלו, כן? זה לא סבון של קישוטים, זה לא סבון של פינטרסט, זה סבון של תוכן. וכמובן שסבון הזה זקוק להבשלה של 4 שבועות, כמו סבון בשיטה קרה. ועכשיו אני רוצה להדגים לכם הקצפה של הסבון הזה, שלא תחשבו שזה סבון שהרבה התעסקות וזה לחינם. אני אוספת את החתיכות שנדבקו לסיר הבישול, ועושה מין כדור כזה קציצה של סבון, שמה בצד לשימוש, ועכשיו אני עם כמות מזערית של המים, מתחילה לנקות את הכלי. ואני רוצה לשתף אתכם בקצב השיר הזה שנוצר מכלום של המים. בסדר? המתכון מאוד מוצלח, אני אוהבת אותו, הסבון נעים, אפילו שעוד לא סיים הבשלה, ואני מתחילה לנקות אפילו את הכלים שאיתם הכנתי את הסבון. ככה אני אוהבת לסבון הכנה של סבון בשיטה חמה, בסביבה נקייה וריחנית, ובידיים נקיות ונעימות בטירוף. אז הנה עכשיו אתם יכולים לראות שהכלים יוצאים ממש לגמרי נקיים, ותראו את הקצב פשוט מטורף, אני אוהבת אותו כל כך, ואחד התרומות לקצב הזה זה חומצה סטרית, כן, היא אחראית על הקצפה צפופה, תראו, איזה יופי, ויש לו ריח ממש נעים לסבון הזה, והוא נעים במגע, הוא מקציף מטורף, וכל מה שנשאר זה לחכות עוד 4 שבועות להבשלה שלו. הנה תראו ככה הוא נראה הסבון, כמו חתיכות לבה זהובות כאלה, מאוד יפות. אני שוב פעם אומרת שיכולים להיות סבונים יפים יותר, אבל עם שרף האורנים אפשר להשתלט, מניסיון שלי, רק בשיטה החמה. אני מקווה שאהבתם את הסרטון, תודה רבה על הצפייה, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי ביי.